כן, אנחנו לדעתי בשידור. ערב טוב, ניר, מה שלומך? ערב טוב, ערב טוב. בוא נראה אנחנו שידור או לא. כן, זהו, זה הדבר הכי חשוב, לפני שאנחנו מתחילים פה לקפוץ. אני לפני כמה ימים עליתי עם ידידנו אלי ונטורה לשידור. אוקיי. נתתי לו לדבר בערך רבע שעה, ואחרי רבע שעה גיליתי שאני בקבוצה ניסיונית שלי עם עצמי. אמרתי לו, אלי, עזוב, עזוב, תעצור את הפרץ. כן, כן, לא, הפעם זה לא מה שקורה, אני רואה שאנחנו בשידור, אני רואה את גל רון כבר כותב לנו ערב טוב, עוד צופים, כל מי שמצטרף אלינו, אתם מוזמנים לכתוב לנו, אם שומעים אותנו טוב, רואים אותנו כמו שצריך, עייפים אנחנו בעיניכם היום, מוזר, הצופה מספר אחת שלנו עדיין לא כתבה, הנה היא כותבת, חנית דואר שפר כותבת, היוש רואים ושומעים מצוין. חנית, את משוחדת, אתה לעולם לא תגיד לנו שאנחנו לא נראים טוב, אני מכיר. הפעם לא יודע אם חנית באמת רושמת את זה בלייבים של הקבוצה, או פשוט זה בוט אוטומטי בשם חנית. בוט, אני אומר לך, היא פיתחה משהו אוטומטי, אני מוכן להתערב שעכשיו היא בכלל מרימה משקולות. או שזורקת על מישהו איזושהי משקולת, סתם היא עכשיו יושבת נקרעת בבית מצחוק. אז חנית, ערב טוב, אנחנו מקווים שאת אחרי אימון כבר עם הבירה, סתם בירה זה רק יום שישי. מי שעוקב אחרי הסטורי, אבל הלייב הזה הוא לא על חנית, הלייב הזה הוא על דברים אחרים, אז לפני שאנחנו נדבר, כמובן אני כבר רואה פה מעל 10 צופים, חבר'ה תכתבו לנו ערב טוב, מעניינים, הנה ספיר, המתוקה כותבת לנו היוש, כן, כל השאר אתם גם מוזמנים לכתוב מה שלומכם או לשאול לשלומנו, זה גם קצת מעלה לנו את האנגייג'מנט וזה עוזר ללייב להתפתח בעיני עוד אנשים, אז אפרופו הנושא שאנחנו רוצים לגרום ללייב הזה להיראות בעיני עוד אנשים, ובגלל שהוא באמת הולך להיות מאוד, אני רוצה להגיד מיוחד, אבל אז תגידו, יגאל, אתה אומר את זה כל לייב, אבל באמת זה לייב מאוד חשוב ומאוד מעניין, אז תעשו טובה לי, לעצמכם, ולקולגות ולחברים שלכם, תשתפו את זה ככה בעוד מקומות, בפרופיל האישי שלכם, אם יש לכם עוד חברים שהם סוחרי אמזון, או בקבוצות כאלה ואחרות שמאפשרות את זה, וזה מה שאני עושה עכשיו, מי שצופה אחרי הלייבים שלנו יודע, שזה מה שאנחנו עושים תמיד בחלק הראשון, אז אני קודם כל אשתף בפרופיל האישי שלי, ובעוד קבוצה שאני מנהל אותה, שוב, אני אצטרך לקחת פה שנייה, כי שני דברים ביחד, זה לא תמיד פשוט, אבל הנה התמודדתי עם זה יפה, הנה יופי, עשיתי את זה ועכשיו אני יכול להתעסק בדברים החשובים באמת. ערב טוב ניר זיגדון, מנכ"ל ומייסד e-community. נכון. מה שלומך? אני מצוין, בסדר גמור, חזרתי בדיוק מפרוסטר שואו בווגאס לפני מספר ימים. איזה כיף, שמעתי שזה היה אחד הכנסים היותר טובים שהיו בתולדות הכנסים בווגאס. ממש ככה, כנס מדהים, מעולה, מלמד מאוד, אלפי סלרים מאמזון מכל רחבי העולם, והמון המון חברות מעניינות, ותוך כדי הלייב היום נדבר על הדברים שעלו שם, אבל היה נורא מעניין, נורא כיף, אז אני שמח שזה כיף, וגם אנחנו לא רק פה בשביל עבודה, אני הבנתי שהיה בלנס מיוחד מאוד בין ביזנס לפלז'ר שם. כן, כן, טוב, מה שקורה בווגאס, טוב שנשאר בווגאס. מה שקורה בווגאס נשאר בווגאס, אתה אומר. לחלוטין, גם הדולרים נשארים בווגאס, אבל זה קורה נושא אחר. גם הדולרים. אבל לא רק בווגאס נשארים הדולרים, גם באמזון כנראה בדרך, וזה על מה שבדיוק נדבר היום. איזה כיף. אנחנו קראנו ללייב הזה באיזשהו שם מיוחד, איפה הכסף? איפה הכסף? יש תוכנית טלוויזיה כזאת, נכון? נכון, נכון, נכון. אז אני מקווה שלא יתבעו אותנו על גניבת קניין רוחני, אנחנו לא נוגעים לכם ערוץ 12 או 13, זה חד פעמי, זה מהדורה מוגבלת, זה ניר זיגדון, אנחנו לא הולכים למסחר אותו, אנחנו הולכים לעשות את זה משהו מאוד מאוד קטן כזה ונישתי, ולדבר על איפה הכסף. אז אמזון, מי שיודע, מי שעשה את הקורס שלו ומשיק את המוצר הראשון, או מי שרץ כבר איזושהי תקופה יודע של... כן, אנחנו מנסים ככה לקפל עלויות של מוצר, ועוד צריך לקצץ בעלויות המשלוח המטורפות שתקפות אותנו בזמן האחרון, ואנחנו מתמקחים עם הצלם והמעצב שלנו, על השקעה חד פעמית בעצם, ומנסים לחסוך פה 100 או פה 200 דולר, וכשאנחנו מצליחים אנחנו מאוד מאוד מרוצים. אבל, מה שהולך להגיד ניר, ולחדש להרבה מאיתנו, אגב גם לי, חבר'ה, הכסף הוא לא רק בדברים האלה, בפלואו של המוצר, משלוח, לוגיסטיקה, צלם, כותב ליסטים, סבבה, זה מה שהכי קל לקמת בתוך הראש, אבל יש עוד הרבה דברים קטנים בדרך, ואני יודע שככה זרקתם איזשהו טיזר, ראיתי את הטיזר הזה בקבוצה שלנו, על כל הנושא של פיוניר למשל, או בכלל, מה שנקרא deposit methods, ששם אנחנו מאוד מיינסטרימים כולנו, וניר,
אז אני רוצה להגיד קודם כל בשמי ובשם הקבוצה שלנו, אמזון נונסטופ, תודה רבה שאתה מפנה מהזמן שלך ואתה נמצא עכשיו אצלך במשרד בשעה כל כך מאוחרת, אני מניח שבתור בעל עסק אתה רגיל, אבל עדיין תודה רבה שאתה מפנה את הזמן בשבילנו, ותודה רבה על הנושא שאתה הולך לדבר עליו, הבמה כולה שלך, חברים, כמו שאתם רגילים, שאלות ניתן לשאול במהלך הלייב, כל כמה דקות אני אעצר, ואני אנסה לרכז את השאלות כדי ש... כדי שאתם תקבלו את התשובות שלכם. זהו, אחלה חברים, בוא נתחיל. יאללה, אז אנחנו מתחילים, אתם כבר תגידו אם אתם רואים את המסך שלי או לא, יגאל בטח צריך לאשר אותו. כן, אני מעלה את המצגת לאוויר. הנה. אז באמת, אז קודם כל ערב טוב ותודה, אני עוקב אחרי הקהילה הזאת הרבה הרבה זמן, לפעמים גם עונה תשובות, לפעמים פחות באופן פעיל, ואני נורא נורא שמח להיות פה, והסיבה שאני נורא שמח על ההזמנה המכנית ומאיגל, שבאמת באמת בסוף, אני אישית כניר, אני כבר אספר על עצמי, יותר עובד עם גופים גדולים, מותגים מאוד חזקים וגדולים, אבל המון תובנות שאני לומד באותם מותגים גדולים, אני חושב שיכולות מאוד להיות משמעותיות לעסקים קטנים, דווקא לבעלי פרייבט לייבל, אנשים שבצדים הראשונים שלהם בעסק. ותמיד מגיע השלב הזה עם הלקוח, שאתה פוגש אותו אחרי תקופה של השקת מוצר, אחרי Q4, אחרי פריים דיי, והדוחות עולים, והרבניו עולה, ומגיע השאלה, אבל איפה הכסף? זאת אומרת, הבנתי שמחרתי ב-$100,000 החודש, כמה נשאר לי באמת בכיס? עסקים שאני עובד איתם לרוב הם עסקי B2B, משמע business to business, הם רדים שהם מוכרים לאותו ריטלר ב-$4, מה שעולה להם לייצר $2, ברור להם מה המכפיל, ברור להם כמה עולה לשלוח את הסחורה, הכל ברור, כשמגיעים לאמזון ולאיקומרס בכלל, יש המון חורים בצנרת בדרך, ועל זה בדיוק אני רוצה לדבר היום, ובאמת המטרה שלי שאם אחד מכם ייקח נקודה אחת מה שאני אגיד היום, ואחסוך עוד כמה דולרים לכיס, זה מה שנקרא... דיינו בהיבט הזה. אז show me the money, במילים יותר עממיות. יאללה, בואו נתחיל. חבר'ה, מחברות, עפרונות, אתם מוזמנים. הכל סבבה, אני לא רואה את השאלות, יגאל, אז אם יש שאלות, תרגישו... אנחנו בינתיים פה ברצף ארגונים, אנשים ממש מבסוטים לראות אותנו, ורק דבר אחד, רק תגובה אחת, אני חייב להבליט פה, אני לא יודע אם אתה תראה אותה על המצח, הנה, זאת התגובה שהכי אהבתי פה בכל הסיפור הזה. זוכר את הנושא של הבוט? כן, כן. אוקיי. כן, אז קיבלנו מענה. אז אמא שלי באמת אמא מדהימה, בוט היא לא. הבאתי דוגמה מאוד פשוטה, והדוגמה מאוד פשוטה של חברה שאני אישית מאוד אוהב לעבוד איתה, חברה אמריקאית, חברה שמעצרת מוצרי הדברה ירוקים, נפגש אותם לפני כשנה בערך, ומראים לי כמו הרבה חברות, גם גדולות מאוד, מוצר שהוא בסט סלר. יש הרבה פעמים בחשבונות פרטו, חשבונות, אתם יודעים, של 100 ו-150 SKUs ואסינים, יש בסוף את השניים, שלושה מוצרים שמייצרים 80% מהמחירות, ועוד את כל שאר המוצרים שעושים הרבה רעש, ומייצרים אולי 20% מהמחירות, וזה באמת המוצר הבסט לידר שלהם, 95% מהמחירות, והם כל כך גאים במוצר הזה. ואז אני רואה את המחיר שלו, $8.5, אני מתחיל לשאול את עצמי כל מיני שאלות, ומנתח ואומר להם, תקשיבו, נראה לי שיש פה טעות גדולה. ולמה? כי אם המחיר הוא $8.5, ועמלות אמזון זה 15%, זה $1.3. העמלת סליקה, כל מיני, נדבר על זה בהמשך, זה עוד איזה 0.1%. העמלת לוגיסטיקה, הם שלחו את המוצר FBM, Fulfilled by Merchants, זאת אומרת, לא דרך FBA, זה $5. אגב, ב-FBA המוצר הזה הוא של 3.40, זה לא מה שהיה מציל אותם, אוקיי? יש עוד 2.5% החזרות של לקוחות, לקוחות מאוכזבים, לא מרוצים, משאירים ריוויו שלילי, בסוף נפצה אותם, נחזיר את הכסף. עלות יצור של $1.5, קמפיין של 15% בערך, אוקיי, בריל אקו שלו, בסוף אנחנו מגיעים למצב של הפסד כל מכירה. עכשיו, בשלב הזה שאני מראה את זה לחברות, תמיד המנכ״ל נותן ביתה ל-CFO, לסמנכ״ל כספים למטה, ואומר לו, איך זה יכול להיות? זאת אומרת, מכרנו במכפיל של, שימו לב, כמעט מכפיל 5-6, ועדיין הפסדנו כל מכירה. עכשיו, יש לדבר הזה המון פתרונות, מי להעביר אותו ל-FBA, ומי לבנדל אותו ל-3 יחידות, נראה עוד דוגמאות בהמשך, אבל התופעה הזאת של הפסד כל מחירה, אני פוגש בהמון המון חברות גדולות, ולפעמים גם אני לא מלווה אנשים פרטיים, אני לא מלווה פרייבט לייבל, בגלל זה אני שמח על ההזדמנות להיות פה, וגם לפגוש את היזמים הפרטיים, מה שנקרא, באמזון, אבל הדבר הזה קורה בהמון חברות גדולות, ובטח ובטח במקומות קטנים, שפחות יודעים לשים את האצבע על כל שקל, וזו טעות ראשונה שנקראת הפסד כל מחירה. העליתם המון תשובות נכונות מאוד, מתמונה לא ברורה, ממוצרי פסטיסייז וכו' וכו' וכו'.
הבעיה מבחינתי זה זה, שככל שאתה מוכר יותר, אתה פשוט הולך ומפסיד יותר. וזה נורא נורא מאפיין עסקי אי-קומרס, כי לא תמיד יודעים לשים את האצבע על כל סנט, במספרים קטנים זה מה שקורה. ממה מורכב תמחור מוצר, אנחנו יודעים את זה, לא נעבור על זה עכשיו, אבל כשאני מתמחר מוצר באמזון, לוקח תלות הייצור, תלות לוגיסטיקה, שהשתנתה הפלאים עכשיו עם כל הפקק בסין, עלות מימון המלאי, נדבר על זה בהמשך, כמה זמן כל לקוח ומוצר מעסיק את השירות לקוחות שלי, אני לא מדבר רק אמזון, אני מדבר גם יש לכם אתר ופייסבוק מסנג'ר, כמה עולה להביא טראפיק, מה השאר מתח שאני ממיר, ועוד מעט נדבר גם על הדברים האלה, כמה אחוז החזרות, כל התכלול הזה צריך להיכנס לפרייסינג, לתמחור מוצר שלנו. המטרות שלי היום ב-50 דקות הקרובות, זה באמת רק לפתוח לכם את העיניים, לפקס אתכם יותר במה שנקרא אסטרטגיה הכלכלית של העסק, שזה נושא לא פחות חשוב, ולעזור לכם להגדיל את הרווחיות וגם את השווי של המותג על מי שחולם על אקזיט. במילים אחרות, תראו, אנחנו לפעמים מתעסקים בתוך שעות היממה שלנו, נגיד 4-5 שעות בחשבון אמזון, ומתוך זה אנחנו מתעסקים 3 שעות על קמפיינים, ועוד שעה על עוד איזה קיוורד בסרצ' שתם, ועוד שעה על עוד איזה מיילים עם כמה ספקים, ואנחנו לא מקדישים את ה-10% מהזמן למה שאמור לייצר לנו הכי הרבה כסף. מה שאמור לייצר לנו הכי הרבה כסף זה האסטרטגיה הכלכלית של העסק, לאן העסק שלי הולך, לאן אני רוצה לראות את העסק שלי, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 3. עכשיו מספיק, אתם יודעים, אני פותח את השבוע ביום ראשון בבוקר, בבית קפה בקסריה, ומתכנן את האסטרטגיה העסקית של העסק שלי, ובודק את עצמי מול יעדים ששמתי. מספיק פעם בשבוע, שעה, שעתיים, אתם מול האקסל, אתם לבד, אתם וחושבים קדימה, שנייה לפני כל הדיטל של הסר שתמים, כי לזה לא מה שעשית הכסף הגדול, העוד סר שתם, עוד קמפיין או פחות קמפיין. אוקיי? וזה במקום מטרה שלי, ובסוף, בסוף, עסק צריך להרוויח. עכשיו, אני לוקח את המשפט האחרון בעירבון מוגבל, ואני אגיד לכם למה. כי זה בסדר גמור לא לחפש רווח בבנייה. כשאני בונה בית, בזמן הבנייה אני לא מחפש רווח. כשאני אמכור אותו, אני ארוויח. כשאני אגור בו, אני ארוויח. כשאני אזכיר אותו, אני ארוויח. כשאתם בונים מותג זה לגיטימי לא להרוויח. כל עוד יש היגיון. זאת אומרת, אם אני מייצר מוצר ב-$4 ומוכר אותו, ומחיר השוק שלו הוא $5, אין היגיון, אין לי מה לבנות מותג במוצר הזה. אבל כל עוד יש היגיון, יש המון המון מקום להרוויח. חזרתי עכשיו מפרוספר שואו, אמרתי בהתחלה בווגאס, הנושא הכי חם שם היה קניית חנויות, מכירת חנויות, עוד שנייה נדבר על זה גם, אבל מה שיראו יפה, ש-58% מהרווח שאתה עושה מאמזון, כיזם, אתה עושה באקזיט, לא לפני. אוקיי, כל הכסף תוך כדי הוא בעיקר בא כמו דלק להזרים את העסק לעוד מלאים ועוד מוצרים ועוד חנויות ועוד ערוצים ועוד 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 קמפיינים ועוד משפיענים, וזה בסדר גמור. בסופו של יום את הכסף אתה דירק באקזיט כנראה, או כשתחליט להתיישר ולא לגדול יותר ולא לצמח יותר, כי כל עוד שאתה צומח, העסק שורף דלק. אז טיפה לעצמי, מנכ"ל מייסד אי-קומיוניטי, אי-קומיוניטי סוכנות לניהול חנויות אמזון, אנחנו עובדים בעיקר עם מותגים מאוד מאוד גדולים, בעלי תו של SPN, אני עושה את זה מאוד הרצאה לא שיווקית, אני באמת בא לתת פה תוכן, אז אני רץ קדימה, מרצה, אוניברסיטה פתוחה, בין תחומי, בנק לאומי, מלווה חברות לעסקים ומסחר אלקטרוני, לאחרונה, בשנת הקורונה לצערנו, היו הרבה תביעות סביב תחומי האי-קומרס, אז גם משמש עד מומחה, בידם, בית משפט, בכל תחום האי-קומרס, עומדן, שווי, חנויות דיגיטליות וכדומה, זהו, נגמר ה-10 שניות שיווק שלי. על מה נדבר היום? נדבר על תחזית, תחזית כלכלית, איך אני בונה אותה? מזה הכל נגזר, תוכנית עבודה, תחזית מלאי, תוכנית קמפיינים וכדומה. נדבר על מה זה ROI, אתם יודעים את זה כבר, אוקיי, Return on Investment, החזר להשקעה, ACOS, Real ACOS, TACOS, you name it, ו-Real ROI, רק נעשה איזה שפה משותפת בנושא הזה. נדבר איפה אפשר לחסוך כסף בייצור של המוצר, נדבר איפה אפשר לחסוך כסף בלוגיסטיקה, בשילוח, מסין לאמזון ומאמזון ללקוח, וכמובן כסף בהגדלת הסל, בעצם כסף פר רבניו פר יוזר, ועוד קצת טיפים ככה לבסוף. אז למה לי עכשיו לשבת ולתכנן תחזית? ואם אני אשאל אתכם, באמת, ותענו בשמחה, כמה מכם יש לכם תחזית מלאי, שנה קדימה? תחזית קשפלו, תזרים, שנה קדימה. העסק של אמזון הוא עסק לכל דבר ועניין. אני מאוד אוהב את התמונה הבאה, אוקיי, אליסה בארץ הפלאות, מגיעה לצומת, ושואלת לאן לפנות, ואומר לה אותו חבר, לאן את רוצה להגיע? וכשהיא אומרת לו, לא חשוב לי, אז הוא אמר לה, לא חשוב, לאן תפני? זה בדיוק התחזית. אם אין לנו מטרה, טארגט מסוימת, אז אנחנו לא יודעים לאן לפנות.
לעשות עכשיו עוד מוצר, או עכשיו לחדור לאירופה. לעשות עכשיו עוד קמפיין, או דווקא להעמיק את הרווח פר מוצר. זה הכל שאלה של תחזית. כי תחזית בעצם היא האסטרטגיה של העסק. עכשיו, זה תמונה מפרוספר שואו בווגאס שבוע שעבר, לפני שבועיים, אני בג'טלג, אז סליחה על האי-דיוק בימים, ומה שיפה בכנס הזה, שתמיד 30%, 40%, זה כל מיני אג'נסיז שמוכרים וכדומה, שהשנה 30% מהביטנים היו חברות, קרנות און סיכון, לא כסף טיפש, כמו עמוזה או whatever, קרנות און סיכון שבאות לרכוש חנויות. אז אני ממליץ לכם טיפ, גם אם אתם לא מתכננים אקזיט, תעבדו כאילו אתם מתכננים אקזיט. למה? כי זה יגרום לכם לבנות אסטרטגיה כלכלית לעסק, זה יגרום לכם לבנות תחזית מלאי לעסק, זה יגרום לכם לעבוד נכון, לעבוד מסודר, בצורה של רווחיות מ-day one, ובעצם, זה בעצם מה שנדבר ב, כבר 45 דקות שנותרו לנו. תחזית בעצם, זה המצפן, זה המטרה, זה לאן אני הולך, אוקיי? אם אני לא יודע לאן אני הולך, אני לא יודע איך לפעול מחר בבוקר, אני לא יודע איך לפעול היום בערב. אני, זיגדון, יש לי תוכנית עבודה, ואחד מהתוכנית עבודה זה מיתוג שלי, כמומחי אמזון, ולכן אני פה היום. כי אני צריך פעם בשבועיים להעביר לייב, אוקיי? לא משנה אם זה פה, או הרצאה בבנק לאומי לעסקים, זה חלק מהתכנית עבודה שלי, אני אומר את זה פה ביושר, אוקיי? וזה בדיוק הנקודה. עכשיו, בוא ניקח למשל, בניתי מטרה שאני רוצה להרוויח כל חודש $10,000, להרוויח, לא cashflow, כבר נבין את ההבדל. ואז מתחיל להבין לעשות את התוכנית, אני צריך להתחיל לגזור משמעויות. אוקיי, זה אומר שאני צריך למכור מוצר ב-$20, ב-20% רווחיות, משמע $4 רווחיות גולמית, כבר נסביר את זה, 83 יחידות ביום ממוצע, כי כנראה שבקריסמס נמכור יותר, וכנראה שבהתחלה פחות ריוויו נמכור פחות, לשם אני צריך להגיע. אגב, ברגע שאתם פועלים בסכמה הזאת, אוקיי, 83 מוצרים ביום, $20, 20% רווחיות, אתם גם מייצרים equity, שווי לחנות שלכם של כמעל מיליון שקל באותו רגע, בצורה אוטומטית, אם אתם אכן במשך שנה עומדים בממוצע הזה. עכשיו מפה אני יכול להתחיל לגזור תוכנית פעולה. מה הנקודת איזון שלי, כבר נסביר את זה, כמה עלי לי להשקיע בשביל להגיע למצב הזה? ברור לי שאני יכול להבין כמה אקוס אני מוכן לתת לטובת הסיפור. אם יש לי רווח של 40%, אני יכול לתת עד 20% אקוס. כמה cashflow אני צריך לדבר הזה, ולהבין איפה אני יכול לחסוך, כמה מלא אני צריך, ומה המטרה. מה אני מתכוון כשאני אומר נקודת איזון? כבר נסביר בשקף הבא. רק עוד איזה שני מושגים קטנים שנסביר אותם, שלנו הרבה יותר קל ושפה משותפת. גרוס פרופיט זה רווח גולמי. רווח גולמי זה מחיר מחירה של המוצר לצרכן. למשל, בדוגמה שהבאנו, אם המחיר מחירה לצרכן הוא $20, עמלות אמזון, FBA פלוס הרפרל פי $7, קמפיינים 20% עד 20%, כי זה הלימיט ששמתי ולא יותר מזה, $4, אגב, אני מתכוון פה real אקוס, זאת אומרת, קטות על הקמפיינים, בסדר? לא רק האקוס הישיר. עלות ייצור זה $4, זה אומר שמוכר מכפיל 5, שלוח מסין זה עוד דולר, סך הכל הוצאות גולמיות $16, והנה הרווח הגולמי שלי מגיע ל-$4, 20%. זה הגדרה לרווח גולמי. אם מכרתי 83 יחידות ביום, אז אני, לפי התוכנית, $10,000 רווח בחודש. הנט פרופיט זה בעצם כמה אני, כל השנה, בסדר, צריך לעשות גם חודשי, רבעוני, אבל כל התקורות שלי, מה זה תקורות? תקורות, זה לא משנה אם מכרתי מוצר אחד או מיליון מוצרים, אני משלם את זה, אוקיי? מכרתי, לא מכרתי, אני משלם. בגרוס פרופיט, אם אני לא אמכור, אני לא אעצר, אם אני לא אמכור, אני לא אשלם לאמזון עמלה. בנט פרופיט זה משכורות, אם אני משך לעצמי משכורת הביתה, רואה חשבון, עורך דין, מחסן חיצוני, תוכנות שאני עובד איתם. ואז אם למשל, לפי הדוגמה היא, הכנסתי $120,000 במהלך השנה הכנסות גולמיות, הרווח הגולמי שלי, סליחה, ההוצאות התפעוליות שלי עם $20,000, עורך דין, טריידמרקים, מחסן וכדומה, תוכנות, אז יש לי $100,000 רווח לפני מס, שזה מדהים. אז אם הכל ורוד, מה הבעיה? הבעיה היא cash flow. זה מה שנקרא חישוב חשבונאי, לא תזרימי. בואו נראה את זה בצורה יותר גרפית. בואו נגיד שלהזמין סחורה, הרי בשביל למכור את הכמות שדיברנו עליה קודם, אני צריך להזמין 16,600 יחידות, אחרי זה תבדקו אותי. להזמין סחורה אצל היצרן, לוקח 60 יום, כי ראש השנה הסיני, וכי יש טייפון, וכי 1,001 בעיות וכדומה. שילוח בים, לוקח עוד 60 יום, בינינו, לוקח היום קצת יותר כבר, עם כל הפקקים הלוגיסטיים, אז אני משלם את הכסף בהזמנת הסחורה, 30%, נכון? 70% לפני השילוח.
הכסף שלי ממש בנקודה הזאת כבר מושקע. עוד 60 יום שילוח, עוד 20 יום לחיטה במחסני האמזון, כי יש מחסן חיצוני ויש לי מצטוק, וכולנו מכירים את כל הבעיות האלה. ואז אני שואל את עצמי, באיזה מספר יחידה, אם הזמנתי 16,600 יחידות, באיזה מספר יחידה אני אכסה את העלות? אוקיי, נגיד שזה מספר 7,000, כבר אכסה את העלות על אותו מחולה ועל המשלוח. זה רק נקודת האיזון שלי שאני יכול לבוא ולעשות הזמנה לעוד סחורה. אם עושים חישוב גס, נוצר פה פער של 200 יום, 60 יום ועוד 60 יום ועוד 60 יום ועוד 20 יום, 200 יום שהכסף שלי בעצם מושקע באוויר ואני לא יכול ליהנות ממנו. וזה אחת הבעיות הכי קשות של מוכרי אמזון לסיפור של הקשפלואו, זה נקודת איזון. מתי אני הולך לאזן את הנקודת איזון? 16,000 יחידות, באיזה מספר יחידה שמכרתי כבר כיסיתי את העלויות על אותו מחולה, ואני יכול להזמין את המחולה הבאה. הפער פה הוא גם 83,000 דולר. עשיתי אקסל מאוד ארוך, אני לא אסדך אתכם, trust me, תרצו אחרי זה בפרטים בפייסבוק, בכיף, אגב, כל שאלה שיש לכם, תפנו הכי בכיף בפייסבוק, אם זו שאלה שהרבה ירצו לדעת התשובה, פשוט תעלו פוסט בקבוצה ואני אענה בקבוצה, ואם זה משהו אישי, אז קודם כל אני לא רופא, אבל אם זה משהו אישי בקטע כזה, באמזון, אז הכי בכיף בעולם. אוקיי? אז אם הכל הולך לפי התוכנית, איכשהו אני חייב לממן את הקשפלואו הזה. זה בעצם כמו ג'אגלינג, אני כל הזמן צריך להחזיק את התקציב באוויר, ואני אף פעם בעצם לא רואה את הכסף. וזה אחת הבעיות הכי קשות, ואז מוכרי אמזון מתחילים לקבל החלטות אמוציונליות ולא רציונליות, כמו להוריד מחיר, לעשות קופונים, לעשות עוד קמפיינים, כי הם בלחץ. אז אם יש תוכנית עבודה, אז העסק הופך להיות יותר רגוע, וזה המטרה שלי איתכם היום. עוד מושג אחרון להסביר, ROI, אתם יודעים מה זה, נכון, החזר על השקעה, הפעלתי קמפיין, הקמפיין מכר לי $1,000, 20,000 דולר, העלות קמפיין עלתה לי 5,500 דולר, כי יש לי נגיד $500 agency, חשוב מאוד להכניס את זה גם לחישוב, כי זה חלק מהעלות של הקמפיין, ועוד $5,000 מדיות, זה אומר אקוס 27%, ROI 1.3.6, על כל דולר קיבלתי 3.6, כמובן לא רווח, כמובן הכנסה מלמעלה. אני יותר אוהב את החישוב של ריל ROI או טאקוס, חלק קוראים לזה, שבעצם כמה המחירות סך כל החודש היו לי, וכמה סך כל פעילות שיווק עשיתי, כולל אם זה משפיענים, כולל אם זה ויין, חלוקה חינם וכדומה, ואז אני מגיע באמת מה הריל ROI לעלות השיווק, למה? כי נורא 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 קשה לבוא ולדעת לצבוע כל לקוח, אם נחשף מקמפיין, לא נחשף מקמפיין, זה נורא קשה, למרות כל ההשתפרות של אמזון, ולפני 3 שבועות נפגשתי עם הצוות קמפיינים שלהם מאירופה, בזום, למרות כל הדיוקים שהם עושים במערכת, הם מוסיפו לו דוחות, לקוח שקנה אחרי 14 יום, ואחרי 28 יום חשיפה מהקמפיין, זה עדיין לא 100%, ולכן אני יותר מאמין ב-ROI. עכשיו, בואו נתחיל לדבר על איפה, ואני רוצה לסוג לכם המון המון טיפים, יראה לכם המון דברים, תיקחו מה שאתם מתחברים אליו. מה המוק של היצרן שלכם? בואו נגיד שהמוק הוא 1,000 יחידות. והוא לוקח לי על ייצור, כמו בדוגמה שראינו קודם, ל-1,000 יחידות, $4 לייצור, $1 למשלוח, סך הכל $5 עלות יחידה. אם תציעו ליצרן שלכם, או תבקשו לייצר יותר, נגיד 5,000 יחידות, כבר נדבר מאיפה הכסף, אוקיי? מניסיוני, 10% הוא יכול לרדת בעלות הייצור. אבל מניסיוני, החיסכון הגדול הוא בעלות המשלוח. כשאתה לא שולח LCL'ים, לא שולח משטחים, אלא שולח מחולות, כמובן זה מאוד משנה מאיפה, מישראל או מסין, כי הפחת עכשיו משוגע, אז אתה משמעותית חוסך יותר, ואתה שולח מחולה 40HQ, אתה משמעותית חוסך יותר, אוקיי? ופה למשל, בסטאדי קייס האמיתי, אני שולח לחשוף את שם החברה, ברגע שעברנו ליצורים של בצ'ים של 5,000 יחידות, ומילינו מחולה של 40 פיט, ירדנו מסך עלות המוצר מ-5 ל-4 דולר. עלות המוצר מבחינתי זה לא רק עלות הייצור, זה גם עלות ההבאה למחסן, מה שנקרא סיף, למחסן הקדמי שלך, וכך אנחנו מורידים 10% את היצרן, פלוס יורדים משמעותית בעלות הלוגיסטית, וחצי דולר ליחידה, וכבר חוסכים פה דולר ליחידה. עכשיו זה נשמע לכם כלום, אבל זה 20% חיסכון בייצור. זה נשמע לכם כלום, אבל מהרווח הגולמי שראינו קודם, במקום 4 דולר, עכשיו נרוויח 5 דולר, מלמטה זה עוד 25% קפיצה ברווח הגולמי. זה בדיוק המספרים קטנים האלה שבסוף שמגיעים למטה, כל דולר חשוב, כי ברווח התפעולי והגולמי שלנו, זה מקפיץ את האחוזים של הרווחיות. רגע, אבל מאיפה נביא כסף לייצר כל כך הרבה? ראינו הרגע שאנחנו מחזיקים 280 יום, 200 יום אליי באוויר, בשביל להגיע לנקודת איזון.
אז בואו קחו כמה טיפים, חלקם אני מכיר אישית מניסיוני, חלקם שמעתי עכשיו ממש בווגאס, ובואו נחשוב על זה. קודם כל יש כלל עם סינים, נכון? 30-70, 30% בהזמנה, 70% בהוצאת המכולה. אז מי שלא עובד עם הסינים יבורך, כי הוא יכול לדבר איתם יותר. ומי שעובד עם הסינים, פגשתי בת כנס עכשיו, בחור מדהים שעשה אקזיט מאוד מאוד יפה על המותג שלו, והוא הבין את הבעיה התזרימית שהוא קלו בה. והוא הלך והכין תוכנית עסקית, והוא הראה לאותו סיני, שאם הוא עובד אותו ב-30-20-50, מה זאת אומרת? 30% בהזמנה. למה 30% בהזמנה זה חשוב? כי לרוב הסיני קונה את החומרי גלם שלו ב-30% האלה, ולכן הוא לא יסכים לעבוד איתך פחות מזה. הוא לא יממן את הפעילות. 20% הוא יקבל בשחרור המכולה. עוד 50% הוא יקבל אחרי חודשיים, אחרי 60 יום. עכשיו, זה לא מתאים להזמנות ראשונות, זה מתאים לספק שיש לך כבר קשרים עסקיים, אגב, זה הרבה יותר מתאים לספקים ישראלים, אמריקאים ולא סינים, אבל הוא הכין תוכנית עסקית, והוא יורא לאותו יצרן בסין אגב, שאם הוא יעשה את זה איתו, הוא יכול לרכוש ממנו פי 5 סחורה בשנה. פי 5 סחורה. וברגע שהספק הבין את זה, הוא הופך להיות מעין שותף שלו, והוא מוכן לתת לו את העוד גרי של העוד 60 יום האלה. והדבר הזה כבר פותח המון בעיות הזרימיות של המון המון מוכרים באמזון, שפשוט מסתבכים עם הדבר הזה כל הזמן. תנסו גם לפתוח צורה אחרת. שוב אני אומר, זה לא מתאים לספק שרק מכיר אתכם יומיים וחצי, ושעושים את זה צריך לבוא רציניים מאוד, עם תוכנית עסקית, עם ביזנס פלן, להראות לאותו ספק, כאילו משהו שותף שלכם, כאילו בא להשקיע בכם, למה אם הוא ישנה את התנאי אשראי שלו, אתם תוכלו לרכוש ממנו הרבה יותר, ותפלו כמה ספקים מוכנים לשמוע את זה. אני מניח שהספקים שאתה מדבר אליהם, זה לא ספקים שמוציאים מאיתנו $10,000 רבעוני, אנחנו מדברים על סקיילים מאוד גבוהים. נכון. לחלוטין נכון, אבל שוב, גם אני עובד עם ספקים אגב, במותגים שלי, ויש לי פה שני ספקים בארץ, שברגע שבניתי את תנאי אשראי טובים יותר, והוכחת להם שאני יכול לרכוש מהם הרבה הרבה יותר סחורה ככה, אז טוב לכולם, אני לא אעלה מחר בבוקר, הם מכירים אותי שנים, הם בעבר גם לקוחות שלי, זאת אומרת, אבל אתה צודק. אוקיי. עכשיו שאלה אליכם, תחשבו עם עצמכם, כמה פעמים אתם out of stock, כי אין לכם כסף ליצור מלאי בזמן, אוקיי? עכשיו, כמה אחוז זה שווה? עזבו את ה-BSR שיורד והקמפיינים שבעצם הלכו לתימיון, כמה כסף אתם מפסידים על ימי חוץ מלאי? ימים שאתם out of stock. כמה כסף יכלתם לגלגל יותר? האם יותר מ-5, 6, 7 אחוז? כמה עלות ייצור שלנו מתייקרת בגלל חוסר כסף? אם היינו יכולים לייצר פי 5 ולא פי, כמו שאנחנו מייצרים היום בבטשים, האם זה היה חוסך את ה-5, 6, 7, 8 אחוז? כמה עלות משלוחים היינו חוסכים? בואו נקמת את זה באחוזים. וזה מביא אותי לנקודה. אם התשובה היא שכל הדברים האלה ביחד הייתם יכולים להרוויח יותר מ-10%, חד משמעי שווה לכם, יש המון גופים בשוק היום שעושים הלוואות מימון מלאי. כי הלוואות מימון מלאי, עזבו בנקאית, היא הרבה יותר זולה, אבל אם חוץ בנקאית, אז היא בין 7-8-9%, ואתם תרוויחו הרבה יותר, כי אותו אחד שעזור לכם לממן את המלאי הזה, בזכותו תמכרו ב-10% יותר, הוא עלה לכם 8%. אוקיי? אתם כבר מרוויחים 2% יותר. שוב, 2% זה נשמע קצת, בסוף שמגיעים למטה זה המון, זה מביא אתכם לקצב, קצב מלאי רציף כל הזמן, זה חוסך לכם בעלות ייצור, זה לא כל פעם מפיל לכם את ה-BSR, מעלה לכם את ה-BSR וכדומה. ופה אני אומר, תוכנית עסקית נכונה, קשרים טובים לספק, או לבדוק ולבחון, יש המון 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 גופים, תרצו, אני מליץ לכם אחרי זה, אבל בטח כמה קבוצה יש המלצות, לעמלות מימון מלאי, ספציפית למוכרי האמזון, שזה מצחיק, לפני 3 שנים יעשתי לבנק לאומי להנהלה, הם ניסו לתת הלוואות למוכרי האמזון, והם לא ידעו לאכול אותם. ויצק להם סטדיקה של בחורה מדהימה, שפגשתי גם בכנס, והיא עושה מחזורים מדהימים, עם מותג שהיא המציאה, רווח שנתי של $80,000, ולא הסכימו לתת לה הלוואה לבנק לאומי. ואמרתי להנהלה, תראו, אם הייתה פותחת קיוסק, הייתם מלווים לה כסף. בגלל שהיא מוכרת מותג באמזון, אתם לא יודעים איך לאכול את זה, אתם לא יודעים איך לבלוע אותה. זאת אומרת, זה בדיוק הנקודה, אז יש שם המון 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 גופים, כמו פטריות אחרי הגשם, בפרוספר שוב, רדפו אחרינו שתי סוגי אנשים, אחד שרוצה לקנות חשבונות, ואחד שרוצה להלוות כסף למוכרים באמזון. בסדר, פשוט הרגשנו אשכה נרדפים בסיפור הזה. הכסף והתזרים בייצור, אז דיברנו על הייצור קודם, אבל אני אומר שהיום, מבחינתי, ואתם צריכים לראות את זה, ה-cost of goods זה לא רק עלות הייצור, זה גם עלות המשלוח לארצות הברית או לאירופה איפה שאתם עובדים, או לישראל. ועולה השאלה כבר, האם נכון לייצר רק בסין, אוקיי? מחיר המוצר הוא גם מחיר כולל המשלוח,
אני עכשיו לצערי שילמתי על מכולה סכום הזוי, ממש השבוע, פי 5, פי 6, מה שבדרך כלל הייתי משלם עליו. ושאני אעשה חישוב קולקטיבי, כבר יותר זול לייצר במקסיקו, בקנדה של מדינה תעשייתית מעולה, בהודו אם זה טקסטיל. דווקא טורקיה זה מדינה מעולה לייצור, כי יש הסכמי שכר עם ישראל, הסכמי שכר עם ארצות הברית, אין מיסים בכניסה. אוקיי? עיכוב הזמן, הזמן עבודה שלי, כמה קל לי לעבוד מול ישראלי, כמה קשה לעבוד מול סיני. אגב, אם מייצרים בישראל, תבדקו עם האורך חשבון, לא ניכנס לזה עכשיו, זה עולם אחר, אתה גם יכול לקבל תוות מס מדהימות בסיפור הזה, והמון המון תמריצים של משרד הכלכלה וכדומה, ואני מציע לכם להטיל ספק בשאלה האם נכון לייצר רק בסין. הכסף בלוגיסטיקה, יש כאן חברה ישראלית מדהימה, מבית שאן אגב, שמייצרת קרם, שיזוף, בדוק FDA, תראו אחרי זה ביוטיוב, זה נקרא סייפסי, נגד מדוזות. זה פשוט, המדוזה מחליקה עליך ולא לא צורבת אותך, הם התחילו למכור לסחיינים מאוד מאוד מקצועיים, והחברה הזאת עושה פלאים ועושה עבודה מאוד מאוד יפה באמזון, יש לה ארבעה מוצרים, אוקיי, SPF 40, SPF 15, SPF 50, וקרם שיזוף לילדים. לפני שלוש שנים אנחנו עולים לאמזון, אם אני זוכר שלוש, ארבע, שנתיים, אני כבר לא זוכר, עולים לאמזון ומתחילים פעילות מחירה, ואנחנו מנתחים את סלס ריפורט שלהם וקולטים שלקוח ממוצע מזמין 1.25 פריטים בקנייה. עכשיו זה המון באמזון, הממוצע זה 1.01, 1.02, זה שלקוח הולך ומזמין כל כך הרבה פריטים מאותו סלר בקנייה, זה אומר משהו. ובביזנס ריפורט ובטרנזקשן ריפורט אנחנו מתחילים לנתח איזה מוצרים אנשים קונים הכי הרבה ביחד, ואתם תרשמו בתגובה מה שאתם מנחשים, אבל התשובה היא שפשוט אנשים קנו את המוצר לילדים ואת המוצר למבוגרים. אוקיי, שתי סוגי קרם שיזוף נגד מדוזות, קרם הגנה, הגיוני מאוד, פשוט מאוד, סביר מאוד, ואז אנחנו אומרים דבר כזה. עלות משלוח FBA fees של יחידה אחת היא 2.64. העלות משלוח של בנדל של שתי יחידות מחוברות, זאת אומרת אם לקוח קונה שתי יחידות, אחד של הורים, אחד של ילדים, אחד של מבוגרים, אני משלם כסלר פעמיים, 2.64 ל-FBA fees. אם אני מבנדל אותם לבנדל אחד, אני אשלם רק 3.24. זאת אומרת, פר יחידה, אני משלם כמעט דולר פחות. זה המון המון כסף. ואז אנחנו הולכים ומבנדלים את זה, ויוצרים מכת חדש, אסין מבונדל, לא וירטואל בנדל, כי וירטואל בנדל לא חוסך את ה-FBA fees, אלא ממש בנדל, שולחים מהארץ את העסק מבונדל ככה, והבנדל הזה הופך אותה, אני לא אוהב להראות גרפים, הופך אותה בסט סלר של אותו מוצר. וזה כלל כזה בחיים, אם אתה לא יכול לתמחר את המוצר שלך, תבנדל אותו. עכשיו נתקלנו בזה המון המון פעמים, if you can price it, bundle it, זה משהו שכל עובד שלי בסוכנות יודע, וכל לקוח שלי מכיר, תמיד תחשבו איך אני מפצח את האתגר הלוגיסטי, שהמון מההוצאות זה ה-last mile, לפעמים 30% על ידי בינדולים. למשל, מוצר של חברת סינדיאנה בגליל, חברה שאני מאוד אוהב לעבוד איתה, עמותה, סיפור ארוך, אנחנו קצרים בזמן, אני לא אספר את כל הסיפור שלהם, אבל הם רוצים למכור סבונים משמן זית באמזון. עבודת יד, יש פה גם סיפור של עצמה נשית, דו-קיום, הסיפור מסופר ב-A+, מה שנקרא, תקראו אותו אחרי זה. וכל סבון לשלוח עולה 2.20 דולר ב-FBA fees, זה לא הגיוני, זאת אומרת לא נוכל למכור סבון במחיר ריאלי וגם להרוויח. ואז אנחנו עושים תהליך שנקרא FBA Optimum, אנחנו בודקים באמזון באיזה יחידה אני עולה רמה, זאת אומרת אם אני מוכר שתי סבונים כמה עולה לי כבנדל, כמה עולה לי FBA fees לכל אחד, זאת אומרת מחיר ה-FBA חלקי 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ואז אני מוצא את הנקודה שהכי הכי הכי נכונה פר יחידה למכור. במקרה הזה זה היה חמישה סבונים. חמישה סבונים, יצא לנו בערך 80 סנט לכל סבון למשלוח ב-FBA fees, בתהליך ה-FBA אופטימום שאנחנו עושים, וזה נקרא בנדל כמותי. ואז בעצם אני יכול לתמחר במחיר הרבה הרבה יותר רגיוני, או לתת הנחה ללקוח, על הקנייה הזאת. מה חשוב לבדוק? חשוב לבדוק שהשוק רוצה לקנות את ה... סבונים בצורה של חמישה, במקרה הזה זה באמת היה ככה. במקרה של לקוח אחר שלי, שמחר דורדורנטים, ה-FBA אופטימום מציג על 12 דורדורנטים, אבל אנשים לא קונים באמזון 12 דורדורנטים בבת אחת. הבנדל השני שאני אוהב לקרוא לו, זה בנדל מוצר משלים, יש פה את חברת מינוס 417, חברה שאני מאוד אוהב לעבוד איתה, חברת קוסמטיקה מאוד מצליחה. הקרם ידיים זה הבסט סלר שלהם באמזון, המון המון שנים,
אבל כמו פרטו, הוא מוכר, שאר המוצרים פחות מוכרים, ואז אנחנו מוצרים על אותו דף, מייצרים וריאציה של מוצר משלים. במקרה הזה בחרנו בקרם רגליים, אוקיי? בגלל שעלות FBA של שתי, של הבנדל ושל היחידה היא אותו עלות, יכלנו לתת הנחה. זאת אומרת, היחידה אחת עולה 3.40 ב-FBA fees, שני יחידות גם עלו 3.40 ב-FBA fees. וכך יכלנו לייצר בעצם את הדלטה של ההנחה על, על הבנדל, להציע לאותו בן אדם בווריאציה לקנות את המוצר השני, הבנדלים, גם קרם ידיים, גם קרם רגליים, במחיר יותר זול. נוצר מצב שאנשים נחשפו לקרם רגליים. עכשיו, זה בדיוק הנקודה בקוסמטיקה. בקוסמטיקה אתה צריך את החשיפה, את המחירה הראשונה, כי ברגע שלקוח אוהב את המוצר שלך, ויש רטנשן וחזרת לקוח, אתה קנית אותו. המחירה הראשונה נורא יקרה, היא קמפיין, היא דרך הקמפיינים. המחירה השנייה של חזרת לקוח אורגנית היא הכי זולה. הוא מחפש אותך כי הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה לקנות. יש עוד בנדל שאני אוהב לקרוא לו בנדל חשיפה, עשינו עם זה עם מאמיקר, שאנחנו לוקחים על אותו דף וריאציה, מבנדלים בתוך קופסה המון המון מוצרים, בשביל לחשוף מוצרים חדשים, גם פה אנחנו חוסכים עלויות בלוגיסטיקה, ב-FBA, וגם חושפים את הלקוחות לעוד ועוד מוצרים. ככה טיפים בקצרה על הבנדול, ואנחנו ממשיכים קדימה, לראות שהשוק רוצה לרכוש בכמות הזאת, לראות שיש קשר רגיוני בין המוצרים, אני לא יכול למכור ראוטר וחולצה ביחד, באותו בנדל זה לא קשור, אוקיי, אבל קרם רגליים וקרם ידיים, יש בזה המון היגיון. בחשיפה, כשאתם עושים בנדל חשיפה, תחשפו את המוצרים הטובים שלכם, ולא הלא טובים, שהלקוח לא יתאכזב, ולא ייכנס לנקודה האחרונה בגלל חוסר הזמן, אבל ב-FBM אתה יכול לעשות וירטואל בנדל, זאת אומרת, רק אחרי שלקוח מזמין, אתה מבנדל את המוצר באמת, בנושא הזה, תופס דרך שטח מדע. ניר, שאלת ביניים, שהיא בנושא של בנדולים, אז אני אעצור אותך לרגע, שואלת מתי, האם בנדל וירטואלי של אמזון, עומד בבנדל הכמותי שאתה מתמחר? לא, שאלה טובה, ואני אגיד לך למה לא. מכיוון שבנדל וירטואלי של אמזון, נכון להיום, אנחנו נשלם פעמיים FBA fees. זאת אומרת, שאם הלקוח הזמין שני מוצרים דרך הבנדל הווירטואלי, לא רק שאתה יכול לתת לו הנחה דרך הבנדל הווירטואלי, אתה כסלר תשלם פעמיים FBA fees. מה כן, אני מסכים. לפני שאתה מבנדל ומייצר רסין חדש לבנדל שלך, ושולח את זה מבונדל לאמזון, אתה יכול לעשות טסט, לייצר בנדל וירטואלי, לראות אם אנשים קונים אותו במצב הזה, ואם כן, אז לשלוח את הסחורה של הבנדלים כ-SKU חדש, כ-ASIN חדש, למחסנים של אמזון. ברור, מובן, תודה. מה תעשה לייק אם עניתי לך, ואם לא עניתי לך, אז אל תעשה לייק. תעשי, אבל בסדר, אני בטוח שעשתה לייק. סליחה, כן, סליחה. הכל בסדר. יש לי בעיה במספרים, זכר נקבה, שמתם לב לזה כבר. אני אף פעם לא צריך לתקן את זה, על כל במה שאני עולה, אני מתנצל מראש, אני גרוע בזכר נקבה, והרבה פעמים אני אומר בסוף, טוב, 3-2 items, אני בורח לאנגלית, יותר פחות מקום לטעויות. עשה, כל עוד אתה מדבר, אנחנו כבר קיבלנו תשובה מיומטי שמאשרת, כותבת מעולה ותודה, אז הכל בסדר. טיפ ששווה המון, תראו, אם אתם מוכרים חוץ מאמזון, גם באתר החיצוני שלכם, ומוכרים לאותו זירה, למשל, לארצות הברית, ויש לכם אתר שופיפיי או וקומרס או משהו כזה או אחר, כאן מדובר בחברת סונובי, החברה שמוכרת מסכות באמזון ובהצלחה גדולה, חברה בורסאית, אז אין פה שום מידע גלוי או נסתר, אבל באמת בין השחקניות הכי מצליחות היום אני חושב, והכי שכיף לעבוד איתם והכי מעניינות שיש, בסייקלים מאוד מאוד יפים. והחברה מכרה גם באמזון וגם הקימה בזמנו אתר וורדפרס, זה כבר שופיפיי, לארצות הברית. עלות משלוח של מסכה מישראל לארצות הברית, נגיד ב-DHL, זה משהו כמו 20-22 דולר, יכול גם להגיע עם זה אקספרס. והרבה לא יודעים את זה, אני בטוח שחלקכם יודעים את זה, אני אחזור על זה עכשיו. מה שעשיתי זה פשוט לחבר את האמזון, ושישמש להם כמחסן קדמי לאתר שלהם. אפשר לעשות באמזון פעולה שנקראת Create Fulfillment Order. אגב, אם אתם משתמשים בשופיפיי או באוקומרס, יש פלאגינים שעושים את זה אוטומטית. ואם לקוח מזמין סחורה מאותו אתר שלכם, הוא יקבל אותה אוטומטית מהמחסן של אמזון. סתם ככה שתראו כמה זה מהר, תוך יומיים קיבלנו מספר מעקב, בחרנו סוג משלוח, וכמה זה עלה לנו בסוף, עלה לנו 5.80 המשלוח הזה. עכשיו, אני מבטיח לכם, שגם אם הסחורה שלכם הייתה במחסן בארצות הברית, USPS היו לוקחים לכם יותר, והפיק אנד פאק של המחסן עוד 2.5 דולר, ולא שירות טוב כמו אמזון. זאת אומרת, תגיד, איך אמזון רואה את זה? באיזה אמזון רואה את זה? זה שאלה מעולה. יש חיסרון בזה, כשהם עושים לך חישובי סטוקים, הם עושים חישובי סטוקים למקטים שלך לפי מה מכרת, לא לפי מה שהשתמשת בהם כזרוע לוגיסטית, ואז אתה צריך לצפק. נכון להיום, אני תמיד שואל את החבר'ה מאמזון שאני מדבר איתם,
איך אתם רואים את הסיפור הזה? אז הם די לא עונים. היום קיבלתי סקר איך השירות שלנו בתחום הזה, כי אותו חשבון מוכר המון ככה, זה נקרא multi-challenge fulfillment, איך השירות שלנו בתחום הזה. כנראה שיש אינטרס לאמזון לעשות את הדבר הזה, זה עדיין ככה עובד, יכול להיות שבוע יום וזה ייפסק, כי יש חשבונות שמגיעים למצב ש-80% מהמלאים באמזון משמשים בכלל את האתר ולא את האמזון. עד רמות של קופות באים אליי ואומרים, תקשיב, אני אעלה באמזון במחיר מאוד גבוה, אני אקבל פרייסינג ארור, אבל אני רק רוצה לשלוח למחסן שלהם, כי זה המחסן הכי זול בעולם. זאת אומרת, גם ברמות כאלה נתקלתי, בינתיים זה עובד, מה שנקרא, בוא לא ניגע, אם זה יפסיק לעבוד, אכלנו אותה. מעולה, מי שעושה את זה כמובן שהם היד על הדופק. לחלוטין. הכסף בלוגיסטיקה, אז דיברנו על ה-last mile, בוא נדבר על ה-first mile, אוקיי, איחוד משלוחים, באמת, תבדקו עכשיו עם המשלח שלכם, מי שזה לא יהיה, כמה עולה לשלוח משטח, כמה עולה לשלוח מחולה 20 ומחולה 40 HQ, תחלקו במספר המוצרים ותראו כמה אתם חוסכים, במקום לשלוח פתאום בעלות של דולר פר יחידה, פתאום זה יורד לחצי דולר, זה הפרש משמעותי. עוד משהו, אם אתם עובדים באוויר, היום התקשר ללקוח, רצה לשלוח 3 קרטונים של ג'מבו ב-DHL. לא משנה מה, הסברת לו שזה לא הגיוני לעשות את הדבר הזה, מסיבה שאתה עובד באוויר למשל, ואתה משלם על כל קילו נפחי, סדר גודל של הקילו הראשון, יכול להיות גם 18-20 דולר לארצות הברית, אבל כשאתה מגיע לקילו ה-100, אתה משלם בערך 4-40 דולר. זאת אומרת, לרכז משלוחים ולא לעבוד בפקטים קטנים, כמה שיותר, וכמובן, אם אתם יודעים, מחסן חיצוני, ברור לכם שתקבלו מחיר אחר, אם אתם מחסנים 3 פיט או 40 פיט אצלו. זאת אומרת, הכוח שנחסוך בכסף, זה לבוא עם כסף, לעבוד את זה, בעצם, להלוות מול מלאי, לידי משקיע, כל מיני דרכים, אבל בעצם לרכז מאמצים. אפרופו, אם אתם מחפשים רווחיות, הרבה יותר הגיוני לפי זה כבר אתם מבינים, לא לרוץ לעוד זירות כמו אירופה, דובאי וכדומה, אלא דווקא להגדיל נפח באותו ארצות הברית, ואז ברגע שאתם מאוד יציבים שם, ויודעים לעבוד ב-40 פיט מחולה או ב-1000 קילו באוויר, אז באמת להמשיך הלאה, כי אתם בעצם לא מרכזים מאמץ שאתם מתפזרים להמון מקומות. ניר, אני יודע שאין לנו הרבה זמן, אבל עדיין, אתה יודע, אין ספור אנשים שואלים אותי על היום, ביום-יום, איך אנחנו רואים את העולם של הלוגיסטיקה בחודשים הקרובים. האם אנחנו נמצאים באיזשהו פיק שעתיד לרדת ברגע שהתפנו מחולות בלה בלה בלה, או שלהתרגל למציאות החדשה ולתמחר את העתיד שלנו ותוכניות העבודה שלנו קדימה לפי המציאות החדשה? תראה, זה שאלה מעולה שאני גם בכל כנס שאני הולך, אני שומע וחוקר אותה, שמעתי את החזיות שעד 2024 זה לא ייפטר, והרבה ניתוחים חכמים למה, שמעתי את החזיות מאוד חכמות ומאוד נכונות שתוך חצי שנה זה נפטר עם הסברים למה, אין לי תשובה, אני אישית באמת נורא בורח מסין, נורא מנסה לעשות כל מה שאפשר מחוץ לסין, אולי לקחת את המטריאלס מסין ואת כל השאר במקום אחר, מהסיבות שהצגתי קודם, אני מבין שאני לא יכול להיות תלוי במקום שבעצם תוקע זה. עכשיו עוד נקודה חשובה, תחשבו על זה שאם אתם בתוך נישה שמייצרת את כולה בסין, אוקיי? ועכשיו אתם מחליטים לעבור לייצור בקנדה או מקסיקו או קולומביה או משהו ביבשת, גם אם זה 20% יותר, 30% יותר בייצור, אוקיי, אפילו גם אם זה 100% יותר, אני זורם איתכם. ראיתם שעלות הקוסט, זה לא עלות הכבדה. הלוגיסטיקה, הקמפיינים, זה הרבה יותר כסף מאשר כל השאר, בסדר? תחשבו שבקריסמס הזה, לא בטוח שכל מי שמייצר בסין יצליח להוציא את הסחורה שלו בזמן. ואם אתם יחידים בקטגוריה, או יש פחות היצע, אתם גם יכולים לבקש יותר, וגם תתפסו הרבה יותר שוק, אני רואה פה דווקא הזדמנות, לא איום. תנסו לאלתר, לייצר במקום אחר כמה שיותר מהר, ותתפסו את השוק עכשיו. כי זה בדיוק הזמן לסיפור הזה, כי מי שמייצר בסין, אני מדבר יום יום עם משלחים, עם בלדרים ישראלים וסינים, היום הוצאנו מחולה לקריסמס, ואנחנו מקווים שתגיע בזמן לקריסמס. זה בערך הסיטואציה, כאילו, לא, מי שלא הוציא את הסחורה שלו עדיין לקריסמס, או שישקול או באוויר, או לייצר במקום אחר. אוקיי, אז גם כמו שאני ואתה עם תגובות ודעות לשם ולשם, גם אצלנו בתגובות פה, יגאל לוויאן ידידי כותב שאנחנו צריכים להתרגל למציאות החדשה, זה לא הולך לרדת, נירה וידידי כותב שזה דווקא לכיוון של פתרון, כי החברות הגדולות התחילו לקנות עוניות במקום לזכור אותן, אז העתיד בערפל ובעלתה בתחום הזה אין שום ספק, אנחנו נחכה ונראה, כרגע זאת המציאות ונחיה לפיה. לחלוטין, אני את הדוגמה הזאת עכשיו לא אציג, יש פה סיפור מאוד יפה של בחורה מאוד מוכשרת, עם מיזם מאוד יפה שהיא עשתה. ניר, אם זאת דוגמה, מה עשת? אנחנו בסדר לקחת עד רבע שעה ימין השמאלה, הכל בסדר. כן, אוקיי, ממש בקטנה, בחורה מאוד מוכשרת, שהמציאה בתקופת הקורונה מרץ, אפריל, שנה שעברה, בנינג טוגדר, מיזם מדהים, בראשון לציון, יושבות בחורות ותופרות מסכות מעוצבות, בתוך הרון, make the defect to effect,
איך בעצם לייצר משהו דקורטיבי מהמסכה, והצליחה לגייס באמת משפיענות בינלאומיות, כמו עדינה חלים ומישל אובמה, שיקדמו אותם, והם עיצבו לה את העיצובים שלהם, והיא תפרה בראשון ושלחה לחול, B2C פר תפירה, כאילו ממש כמו print on demand כזה. ואני מגיע לאתר שלה, לעזור לה ככה, ואני רואה משהו מאוד מאוד מעניין, אני רואה שהממוצע המחירה שלה, הוא $56. ואני יודע שעלות משלוח שלה היא משהו כמו $20. אני יודע גם את עלות ייצור שלה, עלות קמפיינים וכמה לאפילייטר, ומשהו לא מסתדר לי במספרים, אני אומר, תקשיבי, לא יכול להיות. אנחנו לא יכולים לעשות ממוצע מחירה ב-$56. ואז מה שעשינו זה פעולה מאוד מאוד פשוטה באתר, שאומרת, free express shipping, מעל $60. זאת אומרת, יהיה לך משלוח חינם, רק אם תגיע למעל $60. זה קצת טריקי, כי קשה מאוד להגיע לבדיוק $60, אתה תגיע כנראה לאזור 80. ואם אתה לא מגיע ל-$60, אז זה $15 עלות משלוח. עכשיו מגיע לקוחה, רוכשת מוצר ב-$40, וקולטת שעוד $15 משלוח. אז או שהיא מתבאסת והולכת, וזה בסדר, כי אני מעדיף שהיא תתבאס ונפסיד כסף, או שהיא מסיפה עוד מוצר לעגלה. ואפשר לראות ממש למטה מהגוגל אנליטיקס, זה מה שקרה. בגלל השינוי המאוד קטן הזה, הטקסטואלי הפשוט הזה, באוקומרס, העגלה עלתה ל-$80. אוקיי, הרווחיות גם קפצה משמעותית, אתם יכולים לראות שהגרוס פרופיט שלה עלה ל-63% מ-55%, אני לא אכנס לכל המספרים, אבל מה אני בא להגיד פה? עולה כסף להביא לקוח, עולה כסף להביא לקוח לדף שלנו באמזון, עולה כסף להביא לקוח לדף שלנו באתר אינטרנט שלנו, עלות קמפיינים וכדומה. once הוא הגיע, אתה חייב להגדיל לו את הסל כמה שיותר. אז באתר הזה הרבה יותר קל להגדיל את הסל, באמזון זה פחות קשה, יותר קשה, בצורה של בנדלים, בצורה של קופונים על אדישונל וכדומה, זה פחות עובד, אבל אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך, אם כבר הבאתי את הלקוח אליי לחנות, איך אני מגדיל את הסל שלו. כי אז אני מגדיל משמעותי את הרווח הגולמי שלי, ומקפיץ אותו בעצם. עכשיו, נושא שהרבה ככה עלה טיזר בקבוצה, וככה עלה רשמו וכדומה, אני לא בא לתת לכם פה שום ספק שירותים או שום המלצה, תרצו אחרי זה בפרטי, אני בכיף אגיד לכם מי אני עובד, אני לא עושה את הוובינר הזה שיווקי, אני גם לא באתי למכור שום דבר, באמת באתי מה שנקרא לפרגן לקהילה שאני נורא נורא אוהב, ולתת ידע. אבל אני רוצה לתת לכם את מסלול שחיקת הכסף. ואם תזכרו משהו אחד מכל הלייב הזה היום, אז שזה יהיה זה. קחו דף ועט, קחו אקסל, ותראו איך הכסף נשחק בדרך עד שהוא מגיע אלינו. בואו נראה. אם אמזון אחת לשבועיים מעבירים לכם דוגמה $20,000, אגב גם ב-$2,000 זה חמור, גם ב-$1,000 זה חמור המספרים האלה, עלות קבלה בפיוניר זה אחוז, נכון, לרוב הגעתם מלינק של קבוצה כזאת, קבוצה אחרת, ולא תשלמו את עלות קבלת הכסף, אני איתכם. להעביר מפיוניר לבנק, אגב לא משנה אם זה בשקלי או מתחי, יעלה לכם כ-2%, נכון, יש גם כאלה שהם ב-1.8 ויש גם כאלה שהם ב-0.9, מאוד מאוד גדולים, אבל לרובנו זה עלות של בערך 2%. זאת אומרת, מ-$20,000 כבר לקחו לי $400 על זה שמעבירים לי לבנק, נגיד לבנק לאומי בישראל. כשהגעת לבנק, הבנק הישראלי ייקח לך או $30 מינימום עמלת קבלת מתח, כמה בסה שזה ב-$1,000, תחשבו על זה, זה המון, 3%, או 0.2%. במקרה הזה 0.2% זה $40, הגבוה מביניהם. יש עוד עמלה שהבנק לא מדבר עליה, זה עמלת שער חליפין, אנחנו לא שמים לב לזה. אבל הבנק נותן לנו שער חליפין שהוא בערך 9% פחות, זה יוצא בעצם 0.9% שוב על כל הסכום, בעצם הדולרים שלנו קונים פחות שקלים. זה מה שקורה בכמעט אחוז. אוקיי, עכשיו שוב, זה רק אחוז, אבל תחשבו מה זה אחוז מהרווח כל השנה. אחוז מהמחזור שלכם, כמה רווחיות זה מקפיץ לכם מלמטה. שימו לב שאם אני משלם עמלת קבלת כסף מפיוניר אחוז, אני משלם פה $820 שזה 4.1%, ואם אני לא משלם את העמלת קבלת כסף מפיוניר, את האחוז הזה, אז אני משלם פה $620, זה 3.1% לקבל את הכסף, וחבר'ה, כי זה $20,000, אם זה $2,000, זה היה אולי 6-7%. שחיקת הכסף, אגב, בינינו, אף אחד פה לא עמל על העמלה הזאת, כן? אף פקיד לא הזיע, אבל נשים את זה בצד. שימו לב איך הכסף נשחק לנו כל הזמן, רק לקבל, אנחנו לא מחשבים את זה בעלות ייצור, אנחנו לא מחשבים את זה ברווחיות שלנו, אוקיי? אבל זה פשוט קורה. עכשיו יש עוד דרכים, אני אישית עובד בנק דיסקונט ניו יורק, ועם עוד ספק שממיר לי כסף בחול, אני לא עושה פרסומת, תרצו אני אמליץ בפרטי, אבל אפשר גם לעבוד עם טרנספר ווייז וכדומה ועוד פתרונות אחרים. קיבלת כסף מאמזון, נגיד לוויז שיש לך, $20,000, יקחו לך פיקס פרייז $4.5,
העברת מהבנק לחברת המרה, אני מעביר את הכסף בניו יורק לחברת המרה, ומקבל את הארץ פה בשקלים. כמה זה עולה לשירות הזה? בין 0.25% לבין 0.5%, תלוי בהיקף השנתי. אם ההיקף השנתי הוא מעל $400,000, 0.25%, ואם פחות, אז 0.5%. אוקיי? אבל פה בארץ אני מקבל את זה בשקלים. אין לי עמלת קבלת מתח. זאת אומרת, אני משלם לחברה בניו יורק, וחברה ישראלית, חברת אחות, מעבירה את הכסף בשקלים. אין לי עמלת המרת מתח. שער חליפין שאני מקבל הוא שער חליפין יציג, אז אני בורח מהעמלה הזאת של 0.9, ותראו איך ירדנו פה לאחוזים פעוטים, לסכומים מאוד מאוד זולים. תחשבו כמה טרנזקציות אתם עושים כל שנה, בערך, אם אתם הולכים באמזון בזירה אחת, חישוב גס, בערך 25 טרנזקציות לפחות, 20 טרנזקציות, באיזה סכומים זה וכדומה. למי זה טוב ולמי זה מתאים? זה מתאים למי שאו יודע לאגור את הכסף, כי החברות, המרת מתח, לא יודעות לשמור לכם את הכסף. זאת אומרת, אתם מקבלים כסף, למחורת הם מביאים לכם אותו בשקלים. עכשיו, מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם או לאגור את זה בטרנספר ווייז כזה או אחר באיזשהו מקום, אוקיי? ומה שאתם רוצים לשמור כדולרים תשמרו בדולרים, או בבנק מקומי אמריקאי, מה שאתם רוצים לשמור כדולרים תשמרו כדולרים, ומה שאתם רוצים להעביר לשקלים תעבירו להם, ואת זה הם יעבירו לשקלים. הכי כלכלי, בגלל העמלות שלהם, שזה 0.25 על 0.5, להעביר ב-$20,000, לא פחות, אוקיי? זה הכי כלכלי. אבל גם אם העברתם $10,000, זה הרבה הרבה יותר זול מהאלטרנטיבה. עכשיו אנחנו נראים פה על עוד 4% רווח אליכם נכיס כל שנה מכלום, מלשנות את השרשרת הכסף שלכם בהיבט הזה. ניר, לגבי חברות ההמרה, אני יודע שאתה לא בא לעשות פרסום לאף אחד, אבל אם היית מכיר כמה מומלצות ואמינות? אני בכיף, אני עובד עם קליר שיפט, תרצו אחרי זה, יש לכם את האיש קשר שיש בפרטי, מאוד מאוד אמינים, הרבה חברות ישראליות עובדים איתם, יש עוד, אני מעריך שכולם טובות וכולם סבבה וכולם חוקיות, אבל כל אחד שעשה את הבדיקות שלו עם כל חברה, אני אישית עובד עם קליר שיפט, עם בחור בשם אסף, אבל תפנו לי אחרי זה, תרצו, אני אחבר אותו הכי בכיף, מה שנקרא, אין פה לינק אפילייט, לא מרוויח שום דבר, באמת, הכי בכיף שבעולם. אני אחבר למי שצריך. עכשיו, תראו, זה המון כסף. זה המון כסף שאנחנו לא יודעים תמיד לספור אותו. אפרופו, שאמרתי לכם מהתחלה, תחשבו כמו אקזיט, תחשבו כמו אקזיט, אז יש תוכנות, כמו נדבר עליהן, איפה כל הכסף? כי אתם צריכים לדעת למדוד את הכסף הזה בכל רגע נתון. כי זה כסף שנעלם, אף אחד לא יודע לספור אותו. אני יודע שקיבלתי החודש מאמזון $10,000, אבל בבנק אין לי $10,000 בשקלים. יש לי הרבה פחות. יש לי $10,000 פחות, עוד איזה $600 שמונמו בדרך. עוד קצת טיפים. אחד, טסתי לכנס בווגאס, היה אחלה. חלקכם שוקלים אחרי בפייסבוק, ראו גם שחזרתי לביזנס. אני אומר את זה לא אגרות כמה אני אדם מדהים, כי זה לא כזה מדהים. אני רוצה לספר לכם שטסתי בביזנס בחינם. איך תעשי ביזנס בחינם? כל ההוצאות קמפיינים שלי בעסק, כל ההוצאות דברים שלי, אני עושה דרך פלייקארד, אוקיי? זה פשוט כרטיס פלייקארד, בישראל אפשר רק של אלעל, אבל אם... סליחה, אם יש לכם חשבון בנק אמריקאי, אפשר גם של יונייטד או דלטה, וכל מיני הוצאות מעצבנות כאלה, מקמפיינים, פרסום באמזון, אתה יכול דרך האשראי, לא חייב מהבלנס למשל, משלחים, לוגיסטיקה וכדומה, ספקים לא עובדים עם אשראי, כן? אבל משלחים, לוגיסטיקה וכדומה, אתה יכול לגייס באשראי, ובעצם ככה להתחיל לצבור נקודות, וזה סתם נחמד, ויש כרטיסים שעושים גם קשבק, ככה טיפ קטן של עוד כמה אחוזים, ופעם בשנה תטוסו לחו"ל לאיזה כנס בחינם, סליחה, נסגור את המזגן. דבר שני, דיברנו על מחסנים, אני מדלג על זה, תוכנות, תראו, יש המון תוכנות, אני גם משתמש באליום, וגם משתמש בג'אנגל, וגם משתמש בהמון תוכנות נוספות, אבל חשוב מאוד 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 לדעת, שצריך לבדוק, זאת אומרת בסוף זה עולה כסף, התוכנות האלה. ובדיוק דיברתי בכנס עם בחור שעשה אקזיט, ולפני האקזיט, אתם יודעים, אתה צריך להגדיל את הרווחיות. אז הוא פשוט נטרל תוכנות שהוא לא צריך, וככה חסך $10,000 בשנה. הוא פשוט ביטל כל מיני תוכנות שהוא הבין שהוא לא חייב אותן. בעקבות הביטול הזה של התוכנות, של $10,000 שהוא חסך, הוא גם קיבל באקוויטי, באקזיט, עוד $40,000, כי הוא עובד על המכפיל ה-4, כי הוא שיפר את הרווחיות שלו ב-$10,000. זאת אומרת, מהחלטה מאוד פשוטה, הוא הרוויח $50,000. עכשיו, כל תוכנה אני אומר ROI, כמה זה עולה לי, מה זה נותן לי. אם זה מייצר לי כסף, חוסך לי זמן, סבבה, הולך על תוכנה. אבל אם לא, אז מדי פעם תבדקו על איזה תוכנות אנחנו מנויים ובכלל שכחנו מהם, וסתם חבל, כי זה עוד כספים שנאבדים בדרך. עוד נושא זה תוכנות ניטור מלאים. יש שני תוכנות עיקריות, אני אישית עובד עם גטידה, אבל גם נפגשתם בווגאס, חבר'ה ישראלים, חבר'ה שמאוד אוהבים לעזור, אבל יש עוד כמה תוכנות בתחום, שכל פעם מנטרות לכם את המלאי באמזון ובודקות כמה מלאי הלך לאיבוד. תתפלו.
שלחתם סחורה לאמזון, נגיד במהלך השנים של 20,000 יחידות, מכרתם כנראה 18,500. יש יחידות בדרך שהלכו לאיבוד. מי לקוח שלא עשה החזרה כמו שצריך, וכן קיבל כבר את הזיכוי, בדרך warehouse damage, וזה המון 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 כספים. השיא שלי שהחזרתי ללקוח ככה בבדיקה זה $12,000. אז אפשר לעשות את זה עדנית, יש דרך לעשות את זה בצורה עדנית. פעם הייתי עובד ככה, היום אני עצלן, אני מעדיף שתוכנה תעשה את זה, היא עולה לי 25% ממה שהיא מוצאת, אבל מבחינתי זה לא שטרבניו, כבר הפסדתי את הכסף הזה, מה אכפת לי להרוויח 75% ממנו, כדאי מאוד להתחבר לזה. ודבר אחרון, תוכנות רווחיות. יש תוכנות כמו סלר לאב וקליק ועוד המון אחרות, לכל אחת יש 14 יום חינם. התוכנות האלה מראות לכם כל רגע נתון, תחזיות מלאי שלכם, מתי אתם הולכים להיות out of stock, וכמה הרווחתם על כל מחירה, על כל מוצר, בכל מיני שקלולים. מאוד מאוד חשוב, גם אם אתם עסק קטן, דווקא בזה להשקיע. אוקיי, דווקא בזה להשקיע, כי גם אתם מ-day one מבינים איפה אתם, ולא אחרי שמחרתם 20,000 יחידות, הבנתם שהפסדתם כל מחירה, אלא דווקא מההתחלה. והדבר הנוסף, שאם יבוא יום ותעשו אקזיט, וגם אם לא, אמרתי, זה אחלה כיוון למטרה, יהיה נורא קל לבדוק אתכם בתאריך הדו דיליג'נס. אני עושה דו דיליג'נס מטעם כמה חברות שקונות חנויות, זה נורא לבדוק דו דיליג'נס, בטח ישראלי, בטח ברדקיסטים כמונו, שבעוסק מורשה שלך אתה עושה עוד דברים, לא יוצאים מזה. אוקיי, אז אני מאוד ממליץ כן להשתמש בהם, כי זה נותן תמונת מצב מאוד מאוד נכונה. דבר אחרון, תראו, ופה אני קורא לאיגל ולחנית, אם יודע איתנו, ולא אחרי למשקולות, קורא לכם, נותן לכם כל קורא ואתגר. יש דבר שנקרא בייר גרופ, זה נורא מקובל בעולם הריטל. באים הרבה קמעונאים ביחד לקניון ומקבלים מחיר אחר. באים הרבה קמעונאים ביחד לחברת שלטי החוצות ובאים מקבלים מחיר אחר. בואו תקימו עם הקבוצה שלכם בייר גרופ. הרי המחולות יעלו אחרת ביחד. זאת אומרת, אם אני שולח משטח ועוד 20 שולחים משטח ביחד, זה 20 פיט מחולה, כנראה זה יוזיל עלויות. אם יש ספקי שירותים שאתם מביאים להם עכשיו 20-30 סלרים במקביל, למשל, אוקיי, לא מחירים מיוחד לחברה הקבוצה, אז אתכם זה חרטה, אלא עכשיו יש לנו 30 לקוחות שרוצים לעשות סרטון וידאו אצלך, תן לנו הצעת מחיר, הצעת מחיר, הצעת מחיר, ומה שהבייר גרופ תבחר כמחיר הכי טוב מול מדד האיכות, מין מכרז מאוד מאוד פשוט ומאוד קטן ומאוד שקוף, זה מאוד חשוב, איתך לילך. זה פשוט חוסך כסף לכולם, אני דווקא חושב שקהילה כמוכם יכולה לעשות את הדבר הזה, כי בייר גרופ זה משהו שיכול להוזיל המון. אגב, זה עלה גם כנושא מאוד מאוד חם בכנס בווגאס, המון סלרים מתאגדים לבייר גרופים כאלה, וקונים ביחד שטחי אחסון בווירהאוזים, שירותי אחסון בווירהאוזים, ולפעמים גם הולכים ביחד ליצרנים, זה יותר מסובך, אבל יש המון המון דברים שאפשר לעשות ביחד, בטח ביצירת תוכן ומדיה וכתיבת תוכן, שבייר גרופ או סוכנות VA, שבאים בייר גרופ, שוב, לא כמחיר מיוחד לחברה קבוצה, אלא באים עכשיו 30-40 סלרים למטרה, למשהו מאוד מסוים, למוצר זה, הדבר הזה עובד, ואם קיבלתם את האתגר הזה, אני אשמח גם לעזור לכם בזה, אבל אני חושב שזה אחלה, אחלה דבר שאפשר לעשות בשביל להוזיל את הרווחיות, ואני חוזר להתחלה, ואם יש שאלות, תשאלו אותי בכיף בפייסבוק, או במייל, אני רוצה לחזור להתחלה. כל המטרה של השעה האחרונה הייתה לפתוח את העיניים ולהראות לכם לפעמים איפה הכסף נוזל לנו בדרך. גם לחברות מאוד גדולות שיש להם סמנכ"ל כספים וחשב והנהלת חשבונות, גם הן מפספסות את זה. דווקא עסק קטן שיכול להיות פרייבט לבל עם שני מוצרים, שלושה מוצרים, הוא חייב להיות מדויק. אין לו את הפריבילגיה לא להיות מדויק על השקל, ולא לחשוב מה שנקרא לכיוון האקזיט על ידי הגדלת רווחיות כל הזמן. אם תקחו טיפ אחד, שתי טיפים, חסך לכם עוד אחוז, עוד 2%, עוד 3% בשנה, ואם ה3% הרווחתם עוד חופשה באיזה אי ירוק שיפתח, אז אני מבחינתי עשיתי את שלי, והיה לי כיף מאוד להיות איתכם פה היום. תודה רבה. אז ניר, באופן, לא יודע איך חישבת את זה, או שעקבת אחרי השעון, סיימת את המצגת שלך בצורה די מדויקת, בדקה ל-10, מה שמשאיר לנו באופן פורמלי עוד דקה לשאלות, אבל אנחנו נעשה את זה קצת יותר ברשותך, אני יודע שזה סוף היום. אני לא רואה את השאלות, אז זו שתקפיץ לי אותם. אז זהו, אני עדיין לא רואה אותם, אבל אני קודם כל ככה, אתה יודע, אתן אור ירוק לשאול עכשיו שאלות, ולהתעניין לגבי דברים. אני באופן אישי חייב להגיד לך שזה היה באמת לייב סופר מרתק, שבו גם אני וגם חנית כמייסדים של הקבוצה לוקחים פה איזשהו רעיון טוב, שתמיד פה היה על השולחן, אבל לעולם לא עשינו איתו כלום, שזה כוח קנייה של קבוצה, וגם הקהילה שלנו שתיקח מפה לפחות טיפ אחד או שניים, וכמו שאמרת, אולי יסיימו באיזשהו ירוק, בין אם זה בטיסה מחלקה ראשונה בפלייקארד,
או במעבר מדיפוסט מתוד כזה לאחר. בכל מקרה, בוא נראה את התגובות פה בינתיים, מה אנשים כותבים. קודם כל כותבת חנית שזה נכון, חנית מסכימה איתנו, קבוצת קנייה זה תמיד טוב, וזה מעביר הרבה כוח לקונים, אנחנו עוד נדבר על זה. כותב גלרון, מרתק, אחד הלייבים הטובים ששמעתי השנה, כל כך הרבה טיפים מעולים וחייבים לעשות בייר גרופ, שפו, ניר ואיגל, תודה רבה על הפידבק גל. כותב פיטר, תותח, חידשת לי המון, רק בשביל זה כבר היה שווה לעלות. לחדש זה קשה ב-2021 בתחום האמזון, אז יפה מאוד. גילת כותב לייב מצוין, ולדעתי יש לנו פה שאלה. טוב, שואל איתי רוט, מה עם אריסטו קלימט? יש איזשהו inside information, מחפשים פה inside information. כן. טוב, long story short, בסדר, כי אני יודע שלייב מוקלט, אז אני גם יודע משהו מגובל מה להגיד, אני בקשר רצוף עם אמזון, גם הם לא אוהבים את האריסטו קלימט, והתחיל, אם אתם זוכרים, בקורונה, היה דיבור שזה ייפסק אחרי הפריים דיי עכשיו, כאילו שם זה כוון, והם רואים שהם עוד לא עומדים בזה, הם כן הולכים להגדיל את המלאים, באופן כמעט גורף לפני ה-Q4, זה אומר, בואכה אוגוסט-ספטמבר זה יקרה, שוב, הסברתי להם בשיחה לפני 3 שבועות, לפאנל מאוד רציני שם, שהם שוכחים שלא כולם אמריקאים, ולא כולם שולחים מישראל, אז אם הם מקדימים את המלאים, שלא עשו את זה שבוע לפני אוקטובר, שיתנו לנו את הזמן תגובה לדבר הזה, רובנו שולחים בים, בהיבט הזה, אבל חשוב להגיד שאמזון די תאהבו ברעיון הזה, זאת אומרת, זה די נחמד להם, שאתה לא משתמש בהם כמחסן לטווח ארוך, זה אומר שזה הולך לגדול, עכשיו, עדיין אפשר להגדיל מלאים, זה נורא קשה, אם יש לכם אקאונט מנג'ר, מעולה, זה יותר קל דרכו, אם אין לכם אקאונט מנג'ר ואתם נמצאים בתוכנית כמו אמזון לקשרי, אמזון נאונצ'פד, זה הרבה יותר קל להגדיל מלאים, ואם לא, ולא, אפשר לכתוב מייל שמסביר, אבל תסבירו את זה חכם, אוקיי, תסבירו את זה חכם, למה? ממש, אני הכנתי מסמך מאוד ארוך לתמיכה, דווקא בחשבון שאין לי בו אקאונט מנג'ר, שהראיתי גרף מחירות של מוצר, מוצר עונתי, ולכן הוא לא מחר כל השנה, הוא מוצר על קריסמס, ואנחנו צריכים עכשיו 32,000 יחידות להכניס להם אליי, וקיבלנו. אוקיי, אבל זה הסבר מאוד מדויק, ומאוד מאוד מדויק, וקצת גם לחץ עם קצת קשרים, אבל בסוף קיבלנו. הפנית את זה למחלקה מסוימת, או שפשוט פתחת את זה מול התמיכה? פשוט מול התמיכה, מול קייס, יש בעיה לדבר עם המחלקה של ה-FBA, קצת כמו קטלוקטים, אבל זה לגבי זה. לגבי מתי זה אמור להיפתח, אני לא מדבר בשם אמזון פה, אני אומר לכם מה שתחושות בטני וציפורים קטנות מסיאטל לוחשות באוזן, ככל הנראה, אנחנו מדברים בעזרת השם על אזור אוגוסט-ספטמבר שהסיפור יעלה, לא לגמרי, לא כמו שהיינו קודם, אבל יעלה משמעותית בגלל להכין את עצמם ל-Q4. לא סתם, לא סתם, הם יפעילו כנסות יותר כבדים על סטנדרט אינבנטורי ועל לונג-טיים אינבנטורי לפני כן, כי הם ירצו שתוציאו את זה החוצה. אוקיי, מצוין. אפרופו, בנקודה הזאת נקודה חשובה, הרי זה מגוחך, הלימיט זה פר SKU. אוקיי? זאת אומרת, מותר לך להכניס את 2,000 יחידות למוצר. לא אומרים לך איזה יחידות, ולמה דווקא זה חשוב הבנדל? כי אם אתה מכניס את הבנדל, אתה קצת דופק את המערכת, אתה מכניס כאילו 2 יחידות על כל יחידה. אוקיי? אתם מבינים מה אני מתכוון? ואם אתה בעצם פותח, אם אתה בעצם מופיע בתוך הדף המכירה של עצמך, תחת כמה SKU שונים, אבל תחת אותו אסין. זה לא יעזור. מצב כזה לא יעזור, כי הקבלי פר אסין. אבל אם אתה מייצר אסין אחר, לא של זאתי, של 2 המוצרים האלה, ושם כבריאציה, במקום להכניס 1,000 מאלה ו-1,000 מאלה, כי זה ההקבלה שלך, אתה יכול להכניס 2,000 מאלה, זה בעצם 4,000 יחידות. זה טריקי, גם ככה משהו טריקי, ולמכור בעצם יותר. הבנתי. אז לנסות לפנות, ולמי שיש מנג'ר כמובן לעבוד דרכו. כן. שאלה נוספת שלי עולה, שוב, להערכתך, מבחינת זמני קליטה השנה, לפני ה-Q4 ובמהלך ה-Q4, אתה חושב שאנחנו שוב הולכים להילחם ולמרות את השערות שכבר לא נשארות לנו, או שהולך להיות תהליך יעיל הרבה יותר השנה? ממש ככה הולכים למרות את השערות שלנו, והסיבה היא גם שיש את העיכוב ביציאה מסין, אוקיי? אני אומר לכם את האמת, המחולה שלי שצריכה להגיע לקריסמס, קריסמס זה מבחינתי אוקטובר, כן? יצא היום, אנחנו יולי, אנחנו סוף יולי, וזה הדקה ה-90, ממש הדקה ה-90, של הסיפור הזה, כי יהיה גם פקק בכניסה ופקק בקליטה. טיפ קטן בכניסה, תראו, עדיף להכניס לאמזון LTL ולא SPD, זה פשוט יותר מהר. כשאתה מכניס משטח, זה הרבה יותר מהר. ואם יש לך מחולה, מחסן קדמי, עדיף לא תשלח SPD, תשלח LTL, והכי טוב שתגיד לאמזון לבוא לאסוף. למה? כי זה פחות מקום לטעויות מבחינתם, העסק הרבה יותר מהר, והתהליך קליטה מתקצר מ3 שבועות לשבוע פתאום. וזה הטיפ הכי חשוב יכול להיות לכם בסיפור הזה, שלחו LTL-ים לתוך אמזון, ותנו לאמזון לבוא לאסוף מהמחסן שלכם, גם זה הרבה יותר זול,
וגם זה הרבה יותר מנותר, מבוקר, והרבה יותר מהיר תהליך הזה, אבל כן, לא, לא נראה שיכול להיות שיפור משמעותי. על אחת כמה וכמה, אם אמזון מפצלת לכם את המשלוח למספר מחסנים, שזה בכלל. נכון, אבל ב-LTL באיסוף הם לא עושים את זה. וזה מעולה. מעולה, מצוין, אז זה משהו, זאת נקודה סופר חשובה וטיפ נורא חשוב מבחינתי. כותבת מתי שאלה נוספת, לייב מעולה קודם כל, אשמח להעברה על חישוב ה-ROI. השקף דיבר על מחירות ביחס להשקעה בפרסום ולא ביחס לכלל ההשקעה, וכמובן כלל האצבע לגבי אחוז רלוונטי כרף מינימום. אז כל, זה שאלה מאוד טובה, כאילו, אני אין לי כלל אצבע. בכמה אחוז קמפיינים צריך להיות, כי זה משתנה. אם המוצר בהשקה זה משהו אחד, אם אני פריים די זה משהו אחר, אם אני בקריסמס זה משהו שלישי. אם המוצר יציב עם 5,000 ריוויו, אבל נכנס מתחרה מאוד חזק, אז אני צריך להגיב לו. בסוף, את צריכה לדעת כמה אחוז נשאר לך רווח. נגיד נשאר 50% רווח לפני קמפיינים. עכשיו, זה המרץ שלך. תחליטי להשקיע 0% קמפיינים, כנראה שלא תמכרי הרבה, אבל תהיה ב-50% רווח. תחליטי להשקיע 50% רווח, כנראה שתמכרי 50% קמפיינים, כנראה שתמכרי המון, אבל תהיה ב-0 רווח. וכנראה כל אחד זה איפה שנכון לו באותו נקודת זמן. מה שמתכוון בריל ROI, אני לוקח את כל הוצאות הפרסום שלי, חלקי כל ההכנסות שלי מאמזון, זה הריל ROI או הטאקוס, אם אתם רוצים לקרוא לזה ככה, טוטל אקוס, אני קורא לזה ריל ROI, RROI, כי בעצם אני רוצה לדעת כמה סך כל פעולות הפרסום שלי הניבו את סך כל המחירות, ברור לי שחלק זה אורגני, אבל אני לא באמת יודע למדוד, גם שלקוח ב-417 עושה רטנשן, חוזר לקנייה, אני לא יודע אם הקנייה הראשונה שלו הגיעה מקמפיין, אני צריך להתייחס לזה, ולכן אני מאוד מאמין במושג ריל ROI, כמה סך כל האורגני. גם לא יודעים, אנחנו גם לא יודעים, אם השתי מחירות שהגיעו באורגני, הגיעו בזכות המחירה שהגיעה בממומן, אז אנחנו לא יודעים. בדיוק, יכול להיות שהוא נחשף בפלאפון וקנה אחרי זה מהבית, יכול להיות שהוא קנה מהחשבון של אשתו, יכול להיות שהוא קנה לפני חודש ממומן ועכשיו הוא חיפש אורגני. ולכן אני אוהב את המספר ריל ROI, סך כל הוצאות הקידום שלך, כולל סוכנות, כולל משפיענים, כולל ויין, כולל early reviewer כבר אין, אוקיי? וסך כל המחירות מאותו ערוץ שנקרא אמזון, ואז את יודעת מה אחוז הפרסום שלך בעסק. מדהים, מקסים. טוב, תשמע, אני חושב שנגעת פה בצורה מאוד חדה ומאוד עניינית בכל מה ששאלו, וגם בכל אחד ואחד מהשקפים שלך. אני רואה שאין פה עוד שאלות, או שאני רואה ממש שאלה שנכנסה השנייה. כן, מתי מחזקת, אוקיי, המושג הרואה בעצם כוון לטאקוס, כן. זאת בעצם הכוונה בסיפור הזה. אז ניר, אני רוצה להודות לך בשמי, בשם הקבוצה, בשם חנית, הלייב, באמת, נהדר, סוחף, ענייני, הרבה מאוד אינפורמציה, מעט בזבוזי זמן, הכל מאוד מאוד ככה מועיל, ובאמת עם פוטנציאל לעזור לנו בעתיד. אז תודה רבה לך על הזמן שלך, אני בטוח שתפגש פה בלייבים, כי ככה עשית פה איזשהו תיאבון, ואתה נשאר איתנו כמובן בקבוצה, וחבר'ה, אם יש שאלות, ניר דיבר בהתחלה, אפשר לפנות עליו בפרטי או בפורום יותר קבוצתי, אני דווקא ככה יותר דוחף אתכם לעשות את זה בפורום קבוצתי, כדי שאנחנו נלמד ונדון וזה יעזור לכולנו, אז היה כיף, וניפגש בדיונים. כן, ניפגש בקרוב. ניר, תודה. ביי ביי. להתראות, ביי חבר'ה.